לכם, בגמרא בתחילת מסכת קידושין עוסקים בביטוי שכתוב מנסים לתת הגדרה לשונית מתי המשנה משתמשת בלשון דרכים. תוך כדי כך היא מביאה משנה, מביאה כמה משניות וכמה סוגיות, זווים, ובמשנה בביקור. המשנה בביקורים יש דרך אגב, למשל קוי שווה לחיה, שווה לבהמה, דם שרצים, שווה לדם נבלות, שווה דברים ששווים לשני דברים. ודרך אגב מובאת שם גם משנה שנוגעת לסדר זרעים, לאתרוג. בדרך כלל כשלומדים קידושין מדלגים על הסוגיות הללו, כי הן מובאות פה דרך אגב. אבל כיוון שסדר זרעים אין עליו בבלי, אלא רק ירושלמי, ומדי פעם מפוזרות סוגיות על סדר זרעים בבבלי, אז כדאי לא להחמיץ אותם, זו הזדמנות ללמוד. ובפרט שהשנה, שנת השמיטה, מתחילה עוד מעט, זאת הזדמנות, ואנחנו נלמד פה בסוגיה שלנו הלכות למעשה, ממש למעשה חשובות, גם לגבי אתרוג וגם לגבי ירקות בשביעית, ממש הלכה למעשה. אני בתאריך מוקדם יותר נתתי איזשהו הסדר על ספיחין, אז כללתי גם חלק מהסוגיה, אז חלקנו פה ואני פה מתרכז בסוגיה שלנו. לכן המשנה בביקורים אומרת, אתרוג שווה כותב רש"י, שווה לאילן בשלושה דרכים, או שלוש דרכים, עורלה ורווי ושביעית. תוספות כותב פה, פירוש בנקונטרס לרווי ושביעית. זה המשנה, המשנה במסכת ביקורים, אומרת את זה. שווה לאילן, לעורלה ורווי ושביעית. זה כתוב במשנה. השאלה, מה זה כל דבר? אבל ולרווי לשביעית זה שווה לאילן, ולהירה בדרך אחת לעניין מעשרות. אז זה משנה מפורשת, האתרוג שווה לאילן ולהירה בדרך אחת לעניין מעשרות. שלושת האתרוגים האלה, יש בהם גם העניין של שביעית וגם העניין של מעשר, בשלושתם יש חידוש שצריך להגיד אותו. נתחיל בראשון, רווי. מה זה רווי? רווי זה הרביעית של פירות. למה אומרים רווי ולא אומרים רביעית? מי יודע? מי שואל את השאלה הזאת? מה? המשנה. המשנה במסכת פרה, שכתוב שהפרה שלושית, אז המשנה דנה בכל מיני ביטויים, והמשנה שואלת מה לשון רווי? למה אומרים רווי ולא אומרים רביעי? אז רבי יהושע אומר כך שמעתי ואין לי לפרש. לא יודע, מה ששמעתי ככה אני אומר. וזה כמובן רבי יהושע כשהילד היו מכניסים אותו לבית המדרש, אז יש כמה מקומות בש"ס שהוא אומר כך שמעתי ואני לא זוכר, הוא היה ילד. אבל בן עזאי אומר אני אפרש. כשאתה אומר שלישית בת שלוש שנים, או כשאתה אומר רביעי, בין רביעי למניין. כשאתה אומר רווי, בין ארבע שנים. כלומר, המונח רווי זה בין ארבע שנים. זה המונח של רווי. השנה הרביעית של הפרי, שמה דינה, שהיא מותרת באכילה, אבל בקדושה, כמו מעשר שני, להבדיל מעולה שאסור בהנאה בשלוש שנים ראשונות. בדרך כלל הדינים האלה צמודים, כל שיש לו עורלה, יש לו רווי. יש חידוש של אחד מהאחרונים, שפירות שלא יכולים להגיע לרווי, אין להם עורלה. זה כל הפירות שמתחילים בפה, פפאיה ופיצ'ויה וכל מיני דברים כאלה, שהגיעו מהמזרח, שהם לא גדלים
ארבע שנים. אז אחד מהאחרונים רצה לטעון שכיוון שכתוב בתורה שלוש שנים ערלים וברביעית יאכל, אז כל מי שיש לו שלוש שנים יש לו רבעי. מי שהרבה יש לו שלוש שנים. מי שאין לו רבעי אין לו שלוש שנים, ולכן הוא רצה להתיר את הפירות האלה באכילה. הרבה חלקו עליו ואמרו שהוא דורש דרשה חדשה שלא מצאנו כמוה, והשאלה אם מותר לנו לדרוש היום דרשות חדשות מהמקרא. אבל האמת של הדרשה שלו, הרדב"ז מדבר על זה, יש היגיון. ההיגיון הוא שהתורה אומרת ששלוש שנים לא לאכול, ולאכול ברביעית, אבל פרי שאף פעם לא יגיע לרביעית, מה ההיגיון? נאסור אותו שלוש שנים. טוב, זה היגיון מסוים. אפשר להגיד שהתורה עשרה, שלוש שנים, לא משנה, יגיע לרביעית או לא יגיע לרביעית. בכל אופן, זה המושג רבעי וזה המושג עולה. אז מה שכתוב פה, שאתרוג שווה לאילן לרבעי. שואל תוספות, יש פה בעיה. הגמרא במשפט, פרק שישי, כיצד מברכים, מביאה מחלוקת אם כרם רבעי או נטע רבעי. האחרונים נחלקו אם זה מחלוקת תנאים או מחלוקת המוראים. תוספות הבין שזה מחלוקת המוראים. כרם רבעי או נטע רבעי, האם רק בכרם יש רבעי או גם באילן יש רבעי. השואל התוספות, איך יכולה להיות מחלוקת המוראים, שאנחנו רואים פה שאתרוג שווה לאילן לרבעי, זה כתוב במשנה, לעולה ולרבעי. אז אם כן רואים שיש רבעי גם באילנות, לא רק בכרם, אז איך יכולים המוראים לחלוק בזה? אז אומרת תוספות, כן, נכון, אז מוכח מכאן, זה מחלוקת תנאים, אז המורה הזה הולך כמו התנא הזה, זה מחלוקת תנאים, והמשנה הזאת היא כמו דעה אחת, ויש דעה אחרת שרק כרם רבעי. זה תירוץ אחד. תירוץ שני של התוספות, שמדרבנן גם מי שאומר כרם רבעי, אומר שמדרבנן גם נטע רבעי. ולכן המשנה בביקורים מוסברת כדין דרבנן. הדברים האלה מאוד מאוד חשובים. למה? כי יש לנו כלל, כל המקל בארץ, הלכה כמותו בחוץ לארץ. אם יש מחלוקת בזרעים בארץ, בחוץ לארץ הלכה כמותו. אז אם נגיד שזו מחלוקת תנאים עם כרם רבעי או נטע רבעי, אז צריך בחוץ לארץ להקל, שרק כרם רבעי. ולכן בכל הפירות לא נוהגים שנה רביעית, חוץ מכרם, כמובן שזה כולה הגדולה. לעומת זאת, אם נתקבל את התירוץ השני, שזה אסור מדרבנן, אז אין את הכולה הזאת. אז בחוץ לארץ אסור היום מדרבנן. אז זה תלוי בשני התירוצים של התוספות, הגאון וילנא מדבר על זה באריכות. זה החלק הראשון של התוספות. אז אם כן, כשאומרים ששווה לאילן, שווה לנטע רבעי, או שזה מחלוקת תנאים, ואז בחוץ לארץ מקלים, או שזה מדרבנן, ואז גם בחוץ לארץ מחמירים מדרבנן. זה לגבי הנושא הראשון של כרם רבעי. הנושא השני, לגבי שביעית, אז כתוב פה, שאתרוג שווה לאילן בשביעית. כותב רש"י, מה פירוש שהוא שווה לאילן בשביעית? שהולכים אחרי חנתה באילן, ולא אחרי לקיטה. זאת אומרת, נפקמינה למעשה, השנה אתרוגים גדלו בשישית, גם אם ילקטו אותם אחרי ראש השנה, את רוב האתרוגים כבר לקטו, אבל גם אתרוגים שלקטו אותם אחרי ראש השנה, זה לא משנה, כיוון שהם גדלו בשישית, הם מותרים, אין בהם בעיה סחורה, ולא קדושת שביעית, ולא שום דבר. לעומת זאת, בשנה הבאה, אתרוגים שגדלו בשביעית, אף על פי שהלקטו אותם אחרי ראש השנה, יש להם דין של פירות שביעית שאסורים בסחורה וצריכים לנהוג בהם קדושת שביעית, או הבעיה באתרוגים תהיה בשנה הבאה. לא השנה, שנה אין בעיה, שנה הבאה באתרוגים צריך לנהוג קדושת שביעית ושיסור סחורה, עונת ביור וכל הדברים. טוב, אז זה לגבי האתרוגים. אבל לגבי מעשר, הולכים אחרי לכיתה, אנחנו נראה אחר כך שיש איזה חומרה, אבל עקרונית אחרי לכיתה. אני קצת רוצה להסביר את זה מבחינה הגיונית. הגמרא דורשת את זה מדין גדל על רוב מים, אבל יש לזה גם הסבר הגיוני שאני רוצה להסביר אותו. בדרך כלל רוב הפירות צומחים בבת אחת. באותו חודש כל התפוחים צומחים על העץ, וכל הפרסקים צומחים על העץ. אז ממילא אתה יכול לדעת אחרי חנתה מה הכנת לי בשנה הזאת, מה הכנת בשנה אחרת, לפני ט"ו בשבט, אחרי ט"ו בשבט, זה קל מאוד. או בראש השנה, או לפני ראש השנה. הבעיה היא
אתרוג, אין לו רגע אחד שהוא גדל על העץ. מי שיש לו עץ אתרוגים יודע שכל הזמן גדלים אתרוגים. זה לא רק באתרוגים, זה בכל פרי אדם. אז לכן זה ההיגיון להגיד למה באתרוג נלך לים מעשר אחרי לכיתה. כיוון שאתה לא יכול לקבוע, אין רגע אחד שאתה יודע שכל הפירות שלפני זה הם של שנה הזאת. לכן הגיוני ללכת אחרי כמו בירקות. כל פעם שאתה לוקט את הירק, אז זה הולך לפי הרגע שאתה לוקט. זה ההיגיון, כלומר לא רק בגלל הפסוק גדל על רוב מים, אלא יש היגיון למה אתרוג. יש נפקמין על ההיגיון שאני אומר, שאז זה לא רק אתרוג, זה גם בכל פרי אדר. שגם בכל פרי אדר המעשר ילך אחרי הלקיטה. לא כתרו בפירוש, יש לזה חזון איש, אבל לפי ההיגיון הזה, אז כל לימונים למשל, זה מאוד בולט, כל חודש גדלים כמה לימונים. אתה יכול לקבוע תאריך מסוים, לכן זה הולך אחרי לקיטה. אז זה חידוש שעמד. עכשיו נגיע לנקודה העיקרית. אומר את הסוד, שהוא מדייק מרש"י, שימו לב, הוא מדייק מרש"י, שאתרוג שווה לאילן לעניין שביעית, שהולכים בו אחרי הכנתה ולא אחרי לקיטה. כך כותב רש"י בפירוש, ולעניין שביעית הולכים אחרי הכנתה כאילן ולא אחר לקיטה כירה. כלומר, אתרוג לעניין שמיטה, הסברנו את זה קודם, הולכים אחרי חנתה ולא אחרי לכיתה. לא כמו מעשר שהולכים בו אחרי לכיתה, הולכים בו אחרי חנתה. אבל רש"י הוסיף את המילים, ולא אחר לכיתה כירק. אומרת הסוד, סימן שרש"י סובר שבירק בשמיטה הולכים אחרי לכיתה. רש"י אומר שאתרוג הולכים אחרי חנתה כאילן, ולא אחר לכיתה כירק כמו שבמעשר, אלא חנתה. משמע? שבמעשר הולכים אחרי לכיתה וירק. זאת שיטת רש"י, וזאת שיטת הרמב״ם. הרמב״ם אומר בפירוש שלעניין שביעית, הוא חוזר לזה פעמים רבות, ויחוד שמיטה ויובל, לעניין ירקות הולכים אחרי לכיתה. הלכיתה קובעת, לקעת בשביעית, זה של שביעית. לקעת בשישית, זה של שישית. הכל הולך אחר לכיתה. אבל רשימה גדולה של ראשונים, שמתחילה ברב ניסים גאון, עוברת לתוספות בשלושה מקומות, פה ובפסחים, בראש השנה, הרש משנץ, הרמב"ן על התורה, ועוד קבוצת ראשונים, נוקטת בדרך אחרת, מעניינת, והנפקמינה ביניהם, הלכה למעשה, היא עצומה. כלומר, לפי שיטת הרמב"ן ולפי שיטת רש"י, ירקות, אחר לכיתה, זאת אומרת, כל הירקות שהלקטו אותם בשנת השמיטה, חלים עליהם דין של ירקות שביעית. עוד מעט תראה מה פירוש החלים עליהם דין של ירקות שביעית, כי הם נלקטו בשמיטה. ולכן אין דבר כזה שתפוח אדמה או גזר או קטיון, כל דבר, תבואה, אם זה נלקט בשביעית, זהו, זה מקבל דין של שמיטה. אז מה זה מקבל דין של שמיטה? יש שתי הלכות. הלכה אחת, קדושת שביעית, הלכה שנייה, איסור ספיחים. מה זה איסור ספיחים? מהתורה אסור לעבוד עבודת הארץ, לא אסור לאכול. הייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, מותר לאכול. אבל בירקות יש מחלוקת. לפי דעת רבי עקיבא, אסור מהתורה לאכול שום דבר שגדל בשביעית חוץ מפירות האילן. קטניות, תבואה, ירקות, גדלו בשביעית, אסור לאכול אותם. למה? ספיחין אסור. זה שיטת רבי עקיבא. שיטת חכמים, שמהתורה הם מותרים, אבל מדי רבנן הם אסורים. רבנן גזרו. למה רבנן גזרו? כי אנשים זרעו ירקות, שאלו אותם, מאיפה יש לכם ירקות בגינה? אמרו, צמחו לבד. אז לכן באו חכמים ואמרו, אסור לאכול ירקות ותבואה וקטניות בשביעית, שצמחו בשביעית, כדי שאנשים לא יבואו לזרוע. זה גזרה. משום עוברי עבירה. אז זה גזירת ספיחים. כמובן שגם אם לא תהיה גזירת ספיחים, עוד מעט נסביר מה פירוש אם לא תהיה, גם אם לא תהיה, אז ירקות שגדלו בשביעית ונלקטו בשביעית, יש עמדי של קדושת שביעית בכל מקרה. אבל גם איסור ספיחים, לפי רבי עקיבא מהתורה, לפי חכמים מדרבנן, הגאון מווילנה פוסק רבי עקיבא, זה מהתורה, אנחנו פוסקים שזה דרבנן, הרמב"ם ואחרים, אז לפי זה, כל ירקות, ירקות שנלקטו בשביעית, יש להם דין שביעית, אסורים לאכול. אז אין דבר כזה ירק שנלקט בשביעית, שיהיה מותר לאכול אותו. לפי הרמב״ם, לפי רש"י. זה הרש"י שתוספות מתווכח איתו.
אז הרש"י פה, אתם יכולים לרשום לכם, הרש"י בקידושין, מצטרף לרמב"ם בהלכות שמיטה יובל, שירקות הולכים אחרי לכיתה. ולכן, כל ירק שנקרא בשביעית, יש לו איסור ספיחים. זה שנת רש"י והרמב"ם. לעומת זאת, קבוצה גדולה של ראשונים חולקת. למה היא חולקת? מה מביא אותה לחלוק? אז לכאורה, זה פשט ההגמרא פה. אחים כאילן בתחת, וכירק לעניין מעשר. אז כתוב פה בגמרא שירק הולך אחרי לכיתה, גם בשביעית. רק שאתרוג הולך אחרי אילן. אז למה שהם יחלקו? למה לחלוק הזה? ידוע שירק הולכים אחרי לכיתה. הסיבה שהם חולקים, שיש ארבע משניות במסכת שביעית, שמדברים שם שאסור, שצריך לנהוג בירקות קדושת שביעית. כתוב, האומר לפועל, אלא חיסר זל, קוטבי ירק היום. האם שכרו, האם מותר או אסור. יש משנה נוספת, עוד יותר מפורשת. לא יהיה לוקח ירקות שדה ומוכר בשוק, אבל הוא לוקט ובנו מוכר על ידו. יש לנו עוד משנה, אין מבשלים ירק של שביעית בשמש התרומה שלא הביאנו דפסול, רבי שמעון מתיר. כל המשניות האלה, יש עוד, רואים שמותר לאכול ירקות בשביעית. אבל איך זה יכול להיות? הרי ירקות זה ספיחים. אז לפי רבי עקיבא מהתורה עשו, לפי רבנן גזרו עליהם עוברי עבירה. אז איך יכול להיות שהמשניות האלה מדברות על אכילת ירק בקדושת שביעית? אז זאת קושייה גדולה, והקושייה הזאת יש לה תירוצים שונים. אפשר לתרץ שהמשניות האלה היו לפני גזרת ספיחים, לפני שגזרו את הספיחים, ככה החוקרים מתרצים. שכל המשניות האלה הם לפני גזרת ספיחים, אבל הראשונים והאחרונים לא הלכו בדרך הזאת. הרמב״ם, מדבריו יוצא, שהוא פרש את כל המשניות האלה במקום, שאין חשש שיזרעו עוברי עבירה. דהיינו, זה לא גדל בשדות, גדל בדרכים, במקומות אחרים, שאין חשש שיזרעו שם. ולכן, במקומות האלה לא גזרו שריחים, ועל זה המשניות מדברות שזה קדושת שביעית. כמובן שזה דחוק, כי המשניות פה אומרות, לא יהיה לוקח ירקות שדה. המשניות אומרות, האומר לפועל אלא חיסר זה. מדברים פה על ירקות רגילים, ואוסרים אותם רק בקדושת שביעית, בקנייה, לא אוסרים אותם באכילה. אז איך זה ייתכן? הרי לפי רש"י והרמב"ם, כל ירק שנקרא בשביעית, אסור בשום ספיחין. אז איך זה יכול להיות? אז זה הביא את הראשונים, לחפש פתרון אחר. לגרא יש שיטה קיצונית, הגרא אומר שהמשניות האלה שמתירות אכילה בשביעית הן כדעת רבנן, לא כרבי עקיבא, ורבנן לא אוסרים אכילה. מה שהם גזרו מפני עוברי עבירה זה רק קדושת שביעית, אבל לא גזרו אכילה, רק לא לקח מהארץ שבה הוא זרע אותה בשביעית. אבל זאת שיטה קיצונית, ולפי השיטה הזאת הוא פוסק רבי עקיבא. כי כיוון שיש הרבה מקורות שיש ספיחים בשביעית, אז הוא גוזר כרבי עקיבא, כל הגמרות ירושלמים מדברים על ספיחים בשביעית, גוזר כרבי עקיבא, אז זאת שיטה קיצונית. אבל מה, איך מתרצים? איך מתרצים את הסתירה הזאת? אז קבוצה גדולה של ראשונים, אמרתי לכם, הרשמי שץ, מעלי התוספות, הרמב"ן, הרשב"א, הם מציעים תירוץ כזה, מעניין וחדשני. שיש סוגים שונים של ירקות בשביעית. יש ירקות שגדלו בשביעית, ויש ירקות שגדלו חלקם בשישית וחלקם בשביעית. או שגדלו כולם בשישית ונלקטו בשביעית. מה שאנחנו אומרים, שבירק הולכים אחר לכיתה בשביעית, זה לעניין קדושת שביעית. כלומר, כל ירק שנקד בשביעית, הוא שביעית, לעניין קדושת שביעית. עוד מעט נסביר מה זה לתלמידי שיעור א', שלא למדו פה את כל השיעורים, על שביעית נסביר להם את זה בקיצור, לגבי קדושת שביעית. אבל לא לגבי איסור ספיחים. לגבי איסור ספיחים גזרו רק על ירקות שגדלו בשביעית. ויש בזה היגיון רב, כי כל האיסור של ספיחים זה גזרה משום עבירה. שבע הוא יזרע בשביעית ויגיד, זה גדל לבד.
חששו שעבור איסור דאורייתא, שזריעה, אז רק אם זה גדל בשביעית. אבל אם זה גדל בשישית, אין על זה איסור ספיחים. יוצא שכל המשניות שאמרנו, שמשהו שמותר לאכול ירוק, רק שהם דין של קדושת שביעית, מדברות בירקות שאומנם נלקטו בשביעית. לכן יש להם קדושת שביעית, אבל הם גדלו בשישית. לעומת זאת, כל הגמרות שמדברות על איסור ספיחים, מדברים על ירקות שגדלו בשישית. שגדלו בשביעית, אלה הם אסורים משום ספיחים. זה התירוץ של כל קבוצת הראשונים, וזה התוספות פה, שמתחיל מרבי ניסים גאון, ומעריך בדבר הזה, ועוד מעט נראה למה התוספות שלנו הוא מאוד מאוד חשוב, וייחודי מכל שאר השיטות. אז אם כן, בגלל הסתירה הזאת, הם מוכרחו להגיד שאי אפשר להגיד כמו רש"י פה וכמו הרמב"ם שפשוט שירק הולכים אחרי לכיתה. זה לא ייתכן, כי אם ירק הולכים אחרי לכיתה, אין אפשרות לאכול ירקות בשביעית. אז איך זה המשניות מדברות לאכול ירקות בצורה מסוימת? הכריח את זה להגיד שיש שני סוגי ירקות. ירקות שנלקטו בשביעית אבל גדלו בשישית, שיש בהם קדושת שביעית אבל אין בהם איסור ספיחים, וירקות שגדלו בשביעית, שהם אסורים כמובן באכילה. כמובן שהדרך הזאת פותחת פתח עצום, וכל מה שתמצאו עכשיו, כל מיני חברות, הצהר הארץ, כל מיני בדצים ואחרים, שפתאום אתה מוצא את תפוחי אדמה בשנת השביתה של יהודים, שמותר לאכול אותם, איך זה יכול להיות? הם נלקטו בשביתה, גזר שנלקט בשביתה, שמוכרים אותו בחנויות הכי מהודרות, ולפעמים בתחילת השנה גם עגבניות ומלפונים ופלפל, איך זה יכול להיות? הרי זה סמיכים. התשובה, הם הולכים לפי שיטת הראשונים האלה, נגד הרמב״ם, תדעו לכם, כל זה נגד הרמב״ם, ונגד רש"י, כמו שיטת הראשונים האלה, ולכן הם אומרים, בואו נגדל הרבה ירקות בסוף שנת השישית, או לקראת סוף שנת השישית, ונלקוט אותם בשביעית, ואז ננהוג בהם קדושת שביעית, כי זה נלקט בשביעית, צריך לנהוג בתפוחת הבא, בגזר, בירקות האלה קדושת שביעית, אבל מותר לאכול. למה? כי הם לא גדלו בשביעית, הם גדלו בשישית, ולכן מותר לאכול אותם. אז זה פותח פתח עצוב לאפשרות לאכול ירקות בשביעית. כמובן, שעכשיו צריכים לשאול שאלה יסודית, מה נקרא גדל בשישית? אז יש דרך קיצונית, קיצונית, ועוד מעט נראה את המקום שלה, שאיתה הולך החזון איש. כידוע, בגלל שהחזון איש לא רצה שיסמכו על היתר המכירה, הוא היה מגדול המקלים בשביעית. אז הוא הכי מקל, הכי קיצוני לכולה, הוא אומר, אפילו אם זה צץ מהארץ בערב ראש השנה, מותר לאכול את זה בשביעית. בקדושת שביעית. מספרים שהחפץ חיים הגיע ל... קיבוץ, החזון איש הגיע לקיבוץ חפץ חיים, ששם לא סמכו על היתר הבחירה לפי ההוראות שלו, וגידלו שם שדות עצומים של בקיה, לא משנה, וזה היה כל הרכוש של הקיבוץ, השקיעו, והגשם לא ירד, וזה לא גדל. וממש בימים האחרונים, לפני שנה, ירד גשם, אז לקחו את החזון איש, הוא הגיע במכונית לשם, השתתח על הרצפה, וקם וצאה מותר, מותר. למה? הוא ראה ציץ של הסבים שהתחילו להציץ בערב ראש השנה. אז בערב ראש השנה הוא התיר להם את כל העיבול, הוא אמר, זה שישית, זה לא שביעית. הנה עובדה שזה יצא בארץ בערב ראש השנה, אז הוא הכי מקל, החזון איש. כלומר, לפי החזון איש, כל הירקות שגדלו קצת אפילו בשישית, משהו, גדלו בשישית, אתה יכול לאכול אותם בשביעית. כמובן בקדושת שביעית. לא לטעות, עשו סחורה, עונת הביאור, קדושת שביעית, עוד מעט תגיד כמה מילים על כל זה, אבל סביחים אין. זאת השיטה הכי מקלה. שלמה זלמן אוירבך תמה מאוד על הפסק הזה, ואמר לפחות צריך עונת המעשרות בשישית, או רוב גידולם בשישית, לא שצמחו יום אחד בשישית, אבל המחלוקת שלהם, עוד מעט אני אראה לכם מאיזה פסוק הם חולקים, פירוש של פסוק, אבל הם בעצם זה מחלוקת ראשונים בין התוספות שלנו, לתוספות בפסחים, הרמב"ן, זה הכל תלוי בדיוקי לשונות, עוד מעט נראה אותם. אז רק דקה,
אז אם תמצאו בשנה הבאה שמוכרים תפוחי אדמה, גזר ואוצר הארץ, בדצים, שאומרים שזה מותר לאכול בשביעית, למרות שזה נלכד בשביעית, זה לפי השיטות האלה, שהם גדלו בשישית, או קצת, או הרבה, תלוי בשיטות השונות, כמובן שכמעט כולם סומכים על החזון איש, ולכן יש אפשרות לאכול בקדושת שביעית ירקות בשביעית. מי אמר את הכלל הזה? הרב אליהו אמר את הכלל הזה. הרב מרדכי אליהו בשיעור שהוא נתן פה, אצלנו בישיבה, פה, בבית המדרש, אז הוא אמר שהוא הביא כמובן מקורות, שכיוון שהרמב״ם היחיד שאין שולחן ערוך בעזראים, אז פוסקים כמו הרמב״ם בעזראים. אבל, והוא אמר את זה לא על הדין של סליחים, הוא אמר את זה על הדין שנוצר בדין. כידוע לפי הרמב״ם, בביאור צריך לשרוף את הכל, בעונת הביאור. אין דבר כזה להפקיר ולחזור ולזכות, אין דבר כזה אוצר בדין, אז כל מה שאנחנו עושים, אוצר בדין וכל מה שאנחנו מפקירים וזוכים, זה כל זה לא לפי הרמב״ם, והוא התנגד לזה. אבל העולם לא נוהגים ככה, כפי שאמרתי, כיוון שהחזון איש לא רצה לסמוך על היתר הבחירה, אז היה צריך למצוא קולות אחרות, אז לא פסק הרמב״ם. אני אמרתי ששמעתי זה מהבליהו, זה לא אומר שאין לזה מקורות ספרדיים בעיקר יותר קדומים, אבל אני לא יודע את המקור כרגע. בכל אופן, כיוון שזה נאמר אצלנו בישיבה, אז כדאי להזכיר את זה. הבליהו נתן פה שני שיעורים חשובים, הזרעים, זה שיעור אחד, שיעור שני ביום ירושלים, פעם ביום ירושלים למדנו בישיבה, אז הוא נתן שיעור על פירות שנכנסו לירושלים ויצאו, שאי אפשר לפדות אותם. ואז, מעלי אדומים, הכביש לא היה הכביש שאתם נוסעים בו היום, הכביש היה דרך עזריה, זה היה הכביש היחיד, חוץ מהכהנים שכמוני, שנסעו דרך הכפרים בכביש מפותל, אבל הכביש הראשי עבר להר הזיתים דרך עזריה, וכל הסחורה שהגיעה מהבקעה, מהגולן, עברה דרך הכביש הזה, ועברה דרך שער האשפות. אז זה נכנס לירושלים, אחר כך זה יצא לשוק הסיטונאי, אז הייתה בעיה, איך אפשר לפדות את זה? הרי מעשר שני שנכנס לירושלים, אי אפשר לפדות. אז רב אליהו נתן איזה שיעור פה בישיבה. אי אפשר לפדות, אלא אם כן מתאמים את זה. זה הסוגיה. עכשיו, לטובת שיעור א', אני מניח שהמבוגרים כבר יודעים את זה, נסביר כמה מילים יסודיות. מה אסור בשמיטה? בשמיטה אסור מלאכות, קצירה וצירה, זירה זירה מהתורה, ויש מלאכות אחרות מדרבנן, חוץ ממלאכות שעושים כדי שהעץ לא ימות, אז כל המלאכות האחרות אסורות, או מהתורה או מדרבנן. יש דין להפקיר את הארץ, דהיינו, לא לעשות גדרות, יש אומרים שצריך להפקיר בפועל, יש אומרים זה הפקעת הדמלכה, השם מפקיר את זה, אתה אסור לך למנוע מאנשים להיכנס לפרדס שלך ולכתוב פירות, זה דין הפקר. כתוב, השביעית תשביתנה ומתשתה, תפקיר אותה. יש דין שלישי, עונת הבירור, דהיינו, כאשר כתוב לבהמתך ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואתה לאכול, כל זמן שהחיה אוכלת בשדה, הבהמה אוכלת בבית. אם קלה לחיה מן השדה, קלה לבהמה מן הבית. אז זה שעת הבירור. אם יש רגע שכבר אין את הפירות האלה בשדה, זה מחולק לפי שלושה אזורים, אז כבר אסור להחזיק את הפירות, אסור להחזיק מחסנים, אסור להחזיק אוצרות, וכמובן לא שימורים וכבושים ולא שום דבר. אז ברגע שקלה מהשדה, קלה מן הבית. זה ביאור. הדין השני, הנוסף, זה סחורה. אסור לעשות סחורה בפירות שביעית. רק מזון שלוש סעודות, לא יותר. אתה לא יכול לקנות יותר ממזון שלוש סעודות, כי הדמים מקבלים קדושת שביעית, עם הארץ לא יודע להשתמש באדמים לשביעית, ולכן, במילים אחרות, יש בעיה גדולה בכסף בשנת השמיטה. אתה מקבל כסף, אתה לא יודע, כי יכול להיות שמישהו קנה פירות שביעית ונתן את הכסף, והמוכר נתן את הכסף לנהג, והנהג נותן לך עודף כסף, הכסף הזה קדוש מקדושת שביעית, אפשר לקנות בו רק אוכל ולאכול אותו בשביעית. אז זאת עוד בעיה, אני מדבר עליה פעם. אבל אז הדין של קדושת שביעית, איסור סחורה, אסור לסחור בפירות שביעית, והדין האחרון, קדושת שביעית. מה הפירוש?
שפירות שביעית צריך לאכול אותם בקדושה, דהיינו לא להשליך לפח שריות, לאכול בקדושה זה אומר לא להוריד אותם בדרגה, לא לעשות מיץ אם אין דרך לעשות מיץ, לא לבשל אותם אם אין דרך לבשל אותם, ולא לעשות ריבות, כבושים, חמוצים וכדומה. טוב, אז זה קדושת שביעית. אז עכשיו מה אמרנו? שבירק יש שני דינים. הדין של סריחים, שהוא אסור בכלל באכילה, והדין של קדושת שביעית ועונת הביאור וסחורה, שזה דין אחר. מתי הדין הזה נוהג? לפי הרמב״ם, רק אם זה שדות שאין דרך לזרוע בהם. אבל לפי הראשונים שהבאתי, הרשב"י שער"ץ, הרמב״ם על התוספות, אם הירקות גדלו בשביעית, הם אסורים באכילה. אם הם גדלו בשישית ונלקטו בשביעית, למרות שהולכים אחרי לכיתה, זה ליה קדושת שביעית. אבל היה ספיחים, כיוון שהם גדלו בשישית, הם מותרים באכילה. כמובן, אסור בסחורה, בשעת הביאור וקדושת שביעית, כל זה נשאר, זה המשתיות שקראנו קודם. אבל אין איסור אכילה. וכך נוהגים היום, ואלה כל הירקות שתמצאו בשביעית. עכשיו, השאלה החשובה לגבי זה, כמה זמן הם צריכים לגדול בשישית כדי שיקראו שהם פירות שביעית. אז אמרתי לכם שיש דעה אפילו יום אחד, יש דעה עונת המעשרות, יש דעה רוב גידוליו. הדעות האלה, אמרתי לכם שנחלקו בהם חזון איש ופטור זלמן, הוויכוח ביניהם מרתק בספר מעדני ארץ, הוא לא ויכוח ביניהם, הוא ויכוח בין תלמידיהם, אלה שהציקו אותו והציקו אותו, מתווכחים, והוויכוח הוא על פסוק, אין לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. רבי עקיבא לומד משם איסור ספיחים. אומר, אם לא נזרע, איך נאסוף? הכוונה על הספיחים. אז החזון איש אומר, רואים שמספיחים נאסוף לנזרע, אז רק מה שנזרע בשביעית, עליו לא נאסוף. ואילו, רבי שלמה זלמן אומר, מה שהגיע בשישית לעונת הסיפה, זאת אומרת שהגיע כבר לרוב גידולו, זה חולקים בפירוש הפסוק. אבל, כפי שאמרתי לכם, ואנחנו לומדים תוספות בקידושין, זה תלוי בלשונות הראשונים פה. בואו נראה את התוספות. עכשיו בואו נראה את התוספות בפנים. ומה שפרש הקוטס, לשביעית אז דינן בתר חנתה ולא בתר לכיתה כירק, משמע דברק, אז יהיה בתר לכיתה, כמו שאומר הרמב״ם, כמו שאומר רש"י, ולא דק. תוספות אומר, זה לא נכון. למה? בגלל שיש קושיה, והקשה רבנו ניסים, זה רבנו ניסים גאון, לא הר"ן, רבנו ניסים גאון כמובן, שפעם כתוב ספיחי כרוף, ואני קצת אדלג, כי אתם לא בנושא הזה, אז לכן, אומרים תוספות, תסתכלו בסוף, מכל מקור, שמע מנה דלא, אז היא הכלל בירק בתר לכיתה, אלא בתר רוב גידולים, שימו לב לביטוי, רוב גידולים. מדשאר זה, ויש לומר, נעיד אלו אז יהיה בתר לכיתה, טוב. אז בואו אמרי תוספות בפירוש, רוב גידולה. כלומר לגבי קדושת שביעית הולכים בתר לכיתה, לגבי איסור ספיחים, רוב גידולה. אם רוב הגידול היה בשישית, נותר לאכול, למרות שלקטת את זה בשביעית. אבל אם רוב הגידול היה בשביעית, אסור. התוספות פה. לעומת זאת, אני אקריא לרמב"ן ותוספות במקום אחר. אז זה ברור, הלשון של התוספות פה לא כמו החזון איש. הלשון של הרמב"ן על התורה, כדאי לקרוא את זה, זה מעניין. לדברי החכמים, ספיחין אסורים מדברי סופרים, זה רמב"ן ויקרא קפה, אבל הירקות שצמחו בשישית ונלקטו בשביעית, יש בהם קדושת שביעית לכל דיניה, להפסד, לקורבנות, לסחורה, לביאור, ואף על פי שגדלו לגמרי בשישית. שימו לב, אבל יש להם קדושת שביעית, לפי שאנו הולכים אחר לכיתה להירק. בעניין קדושת שביעית, אפילו גדלו לגמרי בשביעית. רק לקטע בשישית, לקטע בשביעית זה קדושת שביעית, הרשב"א חולק על זה. הוא אומר, אם זה גדלו לגמרי ורק מוחזקים באדמה, אין לזה אפילו קדושת שביעית. אבל הרמב"ן אומר שיש. אבל לגבי ספיחים, אין בהם משום ספיחים שאינם ספיחי שביעית, שהרי בשישית צמחו, ואפילו הוסיפו בשביעית. הלשון של הרמב"ן, שגדלו בשישית, הוסיפו בשביעית. כמה קשה לדייק ממנו, אבל קשה לומר שהוא מתכוון יום אחד בשישית.
אבל ברש זה מפורש. הרש, יש לתמוע שסליחי שביעית, יש כמה משניות שמתאירות לאכילה, מה ששאלתי אתכם, והוא מתרץ, צריך לומר, כולו בשל ערב שביעית, מה שיש בהם תורת שביעית, כפי שנלקטי בשביעית, ירק, אז לידן, בתר לכיתה, אבל לעניין תיסור סליחים, דמשמע מדכתיב מה נאכל אלא נזרע ולא נאסוף, משמע דתחילת גידול באי בשביעית. הנה לנו כמו החזון איש. אז אם כן, המחלוקת של החזון איש, אפשר עוזר מנהובך, היא בעצם מחלוקת בין בעלי התוספות. התוספות אצלנו אומר בפירוש, שרק אם רוב הגידול בשישית זה מותר, הרש משץ, בעל התוספות, וזה התוספות במקום אחר, תכף נראה, אומר, לתחילת גידול באי בשביעית. אבל ירק שגדל בשישית ועושים בשביעית, מכאן החזון איש דייק, תחילת גידול בשביעית, משהו אפילו יום אחד גדל בשישית, זה כבר לא ספיחי שביעית, זה מותר באכילה. התוספות בפסחים, בשם רי, כותב, ירקות הגדלים בשביעית, תראה צרי, זה בשל ערב שביעית מערב, מה שיש בבדין שביעית, יעד סחורה או שאר דינים, זה בירק רדיה בתר לכיתה. טוב, זה מספיק, אני לא צריך לבלבל אתכם יותר. יש ויכוח בנב קמן כהנה, והרב אהרונסון, ויכוח גדול, אבל כפי שראיתי לכם, אין כל כך מה להתווכח, אתם רואים פה בלשון, הלשון פה ברורה, של התוספות פה רוב גידול בשישית, הלשון של רש משנץ, של התחיל לגדול בשביעית, רק אז עשו בסליחים, הנה לכם המחלוקת. התוספות בראש השנה, י"ד עמוד ב', נראה לו מה, עד האמר בירק בתר לכיתה, כשלא נגמר גידולם בשישית, אבל נגמר גידולם בשישית שם. זה מצד אחד מחמיר, מצד אחד מקל, כי השיטה הזאת סוברת, הזכרתי אותה קודם, שאם היא נגמרה בשישית, אין לה אפילו קדושת שביעית. אפילו שהיא נלקטת בשביעית, כי היא כבר נגמרה כולה בשישית. טוב, אז אם כן הסברנו את הסוגיה שלנו לגבי שביעית, שאתרוג הולכים כמו אילן בתר חנתה, ירקות אומר רש"י בתר לכיתה. משמע לגמרי בתר לכיתה. לקטת בשביעית, אסור באכילה, זה סליחים. וכן הרמב"ם, לקטת בשביעית, זה סליחים. אין לפי רש"י והרמב"ם ירקות שאפשר לאכול אותם בשמיטה אם הם נלקטו בשמיטה. לעומת זאת, ראינו שראשוני בעלי התוספות והרמב"ן שאלו סתירה שיש משניות מפורשות שאוכלים ירקות בקדושת שביעית, ולכן הם מתרצים שיש הבדל אם זה גדל בשביעית או גדל בשישית. אם זה נלקט בשביעית, בכל מקרה יש קדושת שביעית. אבל לגבי ספיחין, צריך שזה יגדל בשביעית. כמה יגדל בשביעית? ראינו ברש משץ שהתחיל לגדול בשביעית. משהו אפילו יום אחד בשישית, הן לא נזרע ולא נאסוף. אז זה לא ספיחי. ומותר באכילה וככה לך החזון איש. לעומת זאת בתוספות אצלנו, ראינו בפירוש, רוב גידולם בשישית, וככה לך עם שלום זרמן אוירבה, וכמובן, דווקא מן העצומה בימינו, כי כמה שהם מנסים לזרוע, תפוח אדמה וגזר ובצלים, ועכשיו בכל השדות בדרום, עכשיו זורים אותם, ו... מקווים שירד גשם והם יצמחו, ואם לא, ישקו אותם. אז לפי החזון איש, מספיק שהם יצמחו קצת. ואז שביעית אפשר יהיה לאכול, ואפילו ירקות, יש מקומות שזורים 3-4 ימים לפני ראש השנה, עגבניות, לפונים, פלפלים, בחממות, והם נובטים, גדלים קצת, ואז יש לך ירקות. אז אם תמצאו מלפונים או עגבניות או פלפל בשבועות הקרובים, של שמיטה, אל תיבהלו, גם אם תראו שזה בהקשר הכי מעובדה, זה לא אומר שזה של גויים, זה אומר שסמכו על החזון איש, שאם זה נבט בשביל נפקא מינה, כמובן שצריך לאכול את זה בקדושת שביעית. וכמובן שהחנויות האלה יגידו לכם, אלה ירקות שמותר לאכול, אבל בקדושת שביעית, אבל כל זה, אם סמכים על החזון איש. אם סמכים על שתובד הרבך, צריך שערור. אבל גם הוא אמר, כבר הורי הזקן, הוא לא יכול לחלוק על החזון איש. אבל כפי שראיתי, זה לא חזוני, זה מחלוקת ראשונית, ולתוספות שלנו, לתוספות שלנו. כן. נכון, אבל הגבילו את הגזל. נכון. טוב,
יש עוד פרק שלא נוגע לתוספות פה, אבל הוא נובע ממנו, מה הדין בפירות, בירקות שצמחו בשביעית ונלקטו בשמינית. אז לפי רש"י והרמב"ם שהולכים אחרי לקיטה, אז אין שום בעיה, כי הלקיטה הייתה בשמינית, ודאי שמותר לאכילה. אבל מה הדין לפי אלה שאמרו שהולכים אחרי רוב גידול? הרי רוב הגידול היה בשביעית, אז אם זה ילקט בשמינית, אז זה יעשו. אז על זה כתבתי בספרי, מי שירצה יקרא, נתתי איזה שיעור בקרב ביבנה, לא ניכנס לזה היום, זה חורג מהנושא שלנו היום. הערה שלישית, על זה דיברנו על נטע רווי, דיברנו על שביעית. הדבר השלישי כתוב לירק בדרך אחת, שבשאר לקיטתו איסורו. אז לפי זה יוצא שהאתרוג מתעשר לפי לקיטה. לא, יש פה בעיה, יש פה חומרה. למה? תסתכלו במקור מספר 3. איתמר, אולי מההתחלה, אמר רבי יוסי, אבטול מוסעית של 5 זקנים, אתור אחר לקיטתו למעשר. ורבותינו נמנו בירושה ואמרו אחר לקיטתו בין המעשר בין שביעי. שביעית מהדחה שביעי וכו'. רבותינו, איתמר, רבי יוחנן ויש לקיש אמרי את רבנו, אתרוג בת שישית שנכנסה לשביעית, לעולם שישית, פה לעניין מעשר מדברים, לא לעניין שביעית. כי אתה מבין, אבל ביור, אתרוג בת שישית לשביעית, אפילו כזה התעשה, ככה חווים עליה משום טבל. מה הבעיה פה? שפירות שביעית כמובן פטורים ממעשרות. אז אם זה שישית, זה חייב במעשר עני. אז עכשיו, וגם מעשר ראשון. אז עכשיו השאלה היא, לפי מה אני הולך? פשט הגמרא שלנו, פשט המשנה ביקורים, בתר לכיתה. אז אם לקטת את האתרוג בשביעית, אמרנו שהיה מעשרות הולכים אחרי לכיתה, אז הוא פטור ממעשרות. לא צריך לעשר אתרוג בשביעית, וגם נפקי מינה למעשה בשנה הבאה. אז אם לקטו אותו בשביעית, הוא פטור ממעשרות, כי לקטת אותו בשביעית. לעומת זאת, לפי רבי יוחנן, לא. אפילו כזית ונעשה כיכר, חייבים עליו משום טבל, מחמירים עליו. נכון שהולכים בתר לכיתה, אבל אם הוא גם של שישית וגם של שביעית, פה מחמירים. וכך פוסק הרמב״ם, תסתכלו, בהלכות שמיטה ועובר, אחרי י"ב, הירק כשעת לכיתתו, והאתרוג אפילו היה כפול קודם השנה, ממש הלשון של רבי יוחנן, ונעשה ככיכר בשביעית, חייב במעשרות כפירות שביעית. ואפילו היה ככיכר בשישית, הואיל ונלקט בשביעית, הרי הוא כפירות שביעית. אז אבא אומר בפירוש שלגבי הכל הולכים אחרי לכיתה, חוץ מתעשר כפירות שישית להחמיר. זאת אומרת, זה חומרה של רבי יוחנן, שלמרות שהולכים אחרי לכיתה, בכל אופן, מעשרים לחומרה גם כאילו זה היה בשישית. כך רבא פוסק רבי יוחנן. הרבד חולק עליו, התפלא עליו, אבל רבא פסק את רבי יוחנן, אומרים כל האחרונים, ויש לקיש רבי יוחנן, אחר כך רבי יוחנן, רבא פסק את רבי יוחנן. אבל, תוך כדי זה אתם רואים, שהוא אומר, אפילו כיכר בשישית, רואים ונלקד בשביעית, היו כפרות שביעית. אמרתי לכם שהרמב״ם נוקט, שמה שנלקד בשביעית דינו כשביעית. אז בעניין מעשר היה צריך להיות דינו כשביעית. בכל זאת, בחומרה, נותנים לו דין של מעשר בשישית. אז אם נסכם, אז לגבי הנושא הראשון של רווי, אמרנו שרואים מכאן שרווי זה לא רק בקרם, או שזה מחלוקת תנאים, ואז בחוץ לארץ אפשר להקל כי מי שמקל בארץ הלכה כמותו בחוץ לארץ, או שזה מדרבנן, ואז צריך להחמיר בחוץ לארץ אפילו דרבנן, זה מחלוקת פוסקים איך נוהגים למעשה בחוץ לארץ ברווי. לגבי שביעית, למדנו שרש"י והרמב״ם לומדים שכתוב פה שאילן ליד שביעית, אתרוג ליד שביעית הולך כאילן, משמע שאם הוא הולך כירק זה היה בתר לכיתה, סימן שירק בתר לכיתה בשביעית, כך פוסקים הרש"י והרמב״ם כפשוטו, כל ירק שירקד בשביעית אסור באכילה ושום ספיחים, חד משמעית. לעומת זאת, בגלל שיש כמה משניות שמתירות ירקות בקדושת שביעית, אז הראשונים, רשב"י ש"ץ והרמב"ן והתוספות, חילקו ואמרו, נכון שלגבי קדושת שביעית, כל מה שנקד בשביעית יש לו קדושת שביעית, אמרנו שיש דעת הרשב"א שאם זה נגמר בשישית לא, אבל בדרך כלל, כל מה שנקד בשביעית יש לו קדושת שביעית, עשו בסחורה ועשו בביאור,
אבל מה שגדל בשישית ונלכד שביעית ליה ספיחין, משהו אחר. ליה ספיחין, יש לו דין של שישית, אם הוא גדל בשישית. כמה הוא צריך לגדול בשישית? אז ראינו שיש דעה, רוב גידולו, איפה תעשות פה? תעשות בקידושים, דרך שרוב גידולו יהיה בשישית, כדי שיהיה מותר באכילה. לעומת זאת, ראינו רש משץ, ויש תעשות מקום אחר שאומר כך, שאפילו תחילת גידולו צריך להיות בשביעית. כלומר, אפילו גדל יום אחד בשישית, אז כבר מותר לאכול אותו, וזה מה שמגיעים היום למעשה, מקלים לזה, לא כמו רש"י והרמב"ם, ולא כמו תוספות בקידושין, אלא מקלים שאפילו גדל יום אחד בשישית, לעניין ספיחים, נותנים לזה דין של שישית, אבל לעניין קדושת שביעית, נוהגים בה בקדושת שביעית, ואז למסקנה, הלכה למעשה, אתרוג. אתרוג השנה אין בו בעיה, כיוון שליד שביעית הולכים אחרי חנתה, חנתה הייתה בשישית, אין בעיה בכלל, לא אכפת לי שיהיה לכיתה בשביעית. שנה הבאה, יש בעיה, כל האתרוגים שנקטו בשביעית, כמובן אין ספיחים כי זה פרי, זה לא ירק, אבל יש בזה קדושת שביעית, אסור בסחורה, ויש כל הדינים של קדושת שביעית בשנה הבאה. לעניין מה אסור? אם הוא נלכד בשביעית, כלומר בשנה הבאה, הוא בעצם פטור ממעשרות, אבל לחומרה מעשיר אותו כשנה השישית. תודה רבה.